שלום, שמי גרגורי, והיום אני אספר לכם על הכימיה שבינינו. הכימיה שבינינו היא סדנת ייעוץ זוגי שתלמד אתכם איך להתנהג לבן או לבת זוג שלכם. כלל ראשון והכי חשוב, לזכור 20 יסודות זוגיות. כלל ראשון והכי חשוב, לא לשאול שאלות מיותרות. כלל ראשון והכי חשוב, לעשות אהבה כל יום 5 דקות ולא יותר. ילדיי, כלל ראשון והכי חשוב, להראות לאישה את מקומה בחיים. כלל ראשון והכי חשוב, הגבר תמיד צודק כשהוא מסכים עם האישה. כלל ראשון והכי חשוב, להתמיד בשיטות החינוך שלנו. תראה, ציפור! אם גם אתם רוצים את הטוב ביותר לזוגיות שלכם, הרשמו עכשיו למגמת כימיה לכימיה שבינינו. 20 המתקשרים הראשונים יקבלו בחינם את הספר 20 יסודות הזוגיות.